אישה יכולה למול את בנה או לא את בנה? נגיד שאין מועל בכל העיר הזאת, והיא רופאה מנתחת. כן, זה מפורש שציפורה מעלה את אליעזר. למה משה רבנו לא מעל? רש"י מסביר. אם האם מעלה את הבן ומקיימת מצווה, ודאי, מקיימת מצוות מילה. השאלה האם היא, יש לה חובה למול את בנה. יש הבדל בין מצווה וחובה. מצווה, אם אתה עושה, יש לך שכר. אם אתה לא עושה, אין לך עונש. חובה, אם אתה לא עושה, יש לך עונש. כמו משה רבינו, שלא מל את אליעזר ויבקש למיתו. השם רצה למית אותו. כלומר, יש לו חובה. האם האם יש לה חובה או יש לה רק מצווה? חובה במקרה, אבל האבא מל. האבא לא מל. אין אבא, הוא מת. או הוא לא פה. הוא לא חול, הוא חולה. האם יש עליה חובה? אז במסכת יבמות, דף עין א' עמוד ב', שהיו אביו ואמו חבושים בבית אסורים, והם לא מעלו, והם לא מעלים, אסורים בקורבן פסח. מי אסורים? האב והאם. כי אם יש במשפחה אדם ערל, אחרים לא יכולים לאכול קורבן פסח. ואז אתה רואה שהאם לא יכולה לאכול קורבן פסח. אומר רש"י, שם, יבמות עין א' עמוד ב', כי האם גם חייבת למול את הבן. זה מוטל עליה, חובה. לכן אם היא לא עושה, אסור לה לאכול קורבן פסח. ככה רש"י אומר. אבל המהרש"א מקשה על רש"י. אומר לא נכון. אישה לא חייבת למול את בנה. אבל פה, כיוון שהיא חייבת לאכול קורבן פסח, וכיוון שהיא לא יכולה לאכול קורבן פסח בגלל שהתינוק לא נימול, אז היא חייבת למול, או לדאוג שיהיה מול. לא בגלל מצווה עצמית למול אותו, אלא כדי שתוכל לאכול קורבן פסח. כלומר, לא בגלל שהיא לא מעלה, היא לא יכולה לאכול קורבן פסח, אלא בגלל שהיא לא יכולה לאכול קורבן פסח, היא חייבת למול. אבל המנחת חינוך מביא הרבה ראשונים שאין מילה מעכבת את האם לאכול. בכלל לא מעכב, חולק על הכל. אם התינוק לא נימול, האבא לא חייב, אסור לו לאכול, אבל האם יכולה, כי האם לא חייבת למול אותו. היא ממעלה, מקיימת מצווה, אבל היא לא חייבת, היא לא מעוכבת. אבל כתוב פה בגמרא שהיו אבי ואמו חבושים בבית אסורים. נכון. בגלל
שהאב, בגלל שהאם חבושה בבית אסורים, אז אין אפשרות טכנית למול את התינוק. אז האבא לא יכול לאכול. לא האם לא יכולה לאכול. האם יכולה לאכול. אבל האב לא יכול לאכול. בגלל שהאם חבושה. כי אם לא הייתה חבושה, היא הייתה עוזרת. אבל מהרה חוזרו אומר לא נכון. אם האב לא מל, יש חובה על האם למול. אם כן, יש שלוש שיטות. יש שיטה שהאם חייבת למול את התינוק. אם האבא עושה, יש יעשה. אם לא, היא חייבת למול. או לדאוג. שליח, היא חייבת. שוחו של אדם כמותו. בית. שיטה בית. היא לא חייבת למול. אבל אם היא לא מעלה, אם הוא לא נימול, היא לא יכולה לאכול קורבן פסח. כי בפועל יש מישהו לא נימול. שיטה ג' לא נכון. זה לא מעכב. היא יכולה לאכול קורבן פסח גם אם הוא לא נימול. שלוש שיטות. רש"י מערך אור זרוע חייבת, מערשה לא חייבת, אבל זה מעכב קורבן פסח. מנחת חינוך לא מעכב קורבן פסח. שלוש שיטה. אגב, מה שאמרנו ששלוחו של אדם כמותו, זה לא דבר כל כך ברור. כי יש מצווה שבגופו. במצווה שבגופו לא אומרים שלוחו של אדם כמותו. כגון, תניח תפילין, תברך ברכת המזון בשבילי. מה זה דבר ברכת המזון בשבילי? תניח תפילין בשבילי. מה זה תניח? זה בגופי. תלך עם ציצית בשבילי, לי חם. אז אולי התורה ציוותה שהאב ימול. חקירה ידועה, האם יש מצווה למול או מצווה להיות נימול. נפקא מינה, אם יש מצווה למול ומלנו, אפשר אחר כך לתקן את המילה. אצל היוונים, משה הרבה ממילתו. אבל אם יש מצווה להיות נימול, אז הוא נימול. הוא נולד נימול, גוי מעל אותו, אבל הוא נימול. מה אכפת? אנחנו פוסקים יש מצווה למול ומצווה להיות נימול. אז המצווה להיות נימול, זה בסדר המועל, אבל המצווה למול אולי לא. אז אתה צריך למול. יש אומרים לא. זה לא מצווה שבגופו, אני יכול למנות שליח. יש אומרים לו, אתה חייב למול, אבל אני לא יודע, אנוס. אני רועד, אני מפחד. אני אמול את עצמי, אני אתעלף. האיש ירא ורך הלבב מלאכתו פסולה. אז יש הרבה אנשים מחמירים למול. זאת אומרת, המועל מסדר את המגן, והוא רק חותך. אז... אז גם האם, אין אבא, יכולה למנות שליח. או כי שלוחו של אדם כמותו, או כי היא חייבת בעצם למול, אבל היא לא יודעת. אנוסה. היה מישהו אחר. הוא מעשה מעניין בעניין באותו עניין. אגב, האם... חייבים למול עם סכין? לא. כי ציפורה מלה בצור. צור זה שיסט. זה אבנים, זה אבן שאפשר לקלוף שכבה דקה דקה מאוד, וזה חד וזה חותך. זה מתקלף ככה, שכבות שכבות.
הוא מעניין בעניין באותו עניין. מה עשה במחנה השמדה? כשהיה שם האדמור מבלוז'וב, ניגשה אליו אישה, לגמרי לגמרי מסוחרת, תן לי סכין. הבין, שהוא רוצה להתאבד. אמר לו, התחילה לצעוק עליו, תן לי סכין. הגיע אס-אס, מה קרה? סכין, תן לי סכין. אמר הנאצי, אין בעיה. הרבה, שתתאבד, לקח את העולה, פתח, מחודד, מחודד. לקחה את העולה, פתחה את המעיל שלה, הוציאה חבילה, פתחה את החבילה, הוציאה תינוק, ועיניו של הנאצי נצצו מאושר. היא תהרוג את התינוק. לקחה את הסכין, בירכה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשה מצוותיו וציוונו על המילה, מלה אותו ואמרה, ריבונו של עולם, אם אני לא אזכה לגדל אותו, לפחות אזכה להחזיר לך את התינוק הזה כיהודי. עד כאן, סיפור על השואה. טוב. כן. אבל החיוב הרי, אבל רש"י אומר, זה בגלל שהוא התעצל. למה הוא לא מל? אני אמול, יסור לצאת, שלושה ימים. אבל הוא התעצל קודם וילן, דאג למלון. עברו שלושה ימים, הוא היה צריך מיד לעשות. היא לא, כי קודם זה הוא ממונה על זה. טוב, עיין שם רש"י. טוב, כן. החטא ה... אני לא יודע איפה כתוב שהחטא היחיד שלו היה למים. טוב, יש חטא ויש חטא. זה לא יכול להיות שאין אדם צדיק שזה טוב ולא חטא. ודאי הוא חטא עוד חטאים. אבל הוא תיקן, עשה תשובה, אבל החטא על המים, זה היה חטא חמור שבחמורים. כל הראשונים, כל האחרונים דנים. למה זה היה עד כדי כך חמור שבגלל זה נמנעה כניסתו לארץ? וכל אחד מסביר אחרת. שאפילו אחד מהמפרשים אומרים, אני לא רוצה להסביר את זה, כי כל אחד מקשה קושיות על הפירושים של האחרים, הוא מוסיף לו חטא. אז יש עכשיו הרימה של החטאים. אבל בכל זאת יש לי פירוש, הוא אומר בסדר. טוב.